שלום לכם, פרשת יתרו, השיעור לעילוי נשמת, איך קוראים לאמא של מרים מוכתרם? בת נעמי. דרישת שלום חמה חמה ליצחק פרץ, ליהושע לוי. בפרשה של השבוע שלנו פגישה עם יתרו, ביחד עם משה רבנו. אז יתרו ראה שכל העם עומדים על משה רבנו, ומשה רבנו דן אותם לבד. אז בואי, תגיד לי, מדוע אתה יושב וכל העם עומד עליך מבוקר עד ערב, נבוא תיבול אתה, מה, איך אתה יכול? אמר לו, תראה, ואתה תחזה בכל העם, תתיקח שופטים, אנשי חיל, יראי אלוקים, אנשי אמת, צוני בצע, זה העצה של יתרו שנתן למשה רבנו, ואז עם ישראל התאחד לקראת מעמד הר סיני, והכינו את עצמם למעמד הר סיני, וקבלת התורה. אגב, לגבי, בפסח אנחנו אומרים, אילו קרבנו לפני הר סיני, ולא נתן לנו את התורה, דיינו. מה לא דיינו? רבי שמע מנו להר סיני, כדי לקבל את התורה. אילו באת למסעדה, ולא הזמנת אוכל, דיינו. מה זה דיינו? תראה, הכי גרוע. הגעת, הרחת את הסטייק, הרחת את האורז ואת הצ'יפס, ראית, ואתה לא יכול לאכול, מה זה דיינו? אלא, אילו קרבנו לפני הר סיני, כשעם ישראל עמד לפני הר סיני, עמד מאוחד, וכיוון שהוא עמד מאוחד, עצם האחדות הזאת היא לבד, כבר כאן, דיינו. מסביר הזה רשי הקדוש של תחילת הפרשה כתוב וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו כי יוציא את השם את ישראל ממצרים. אז מה שמע יתרו? הוא שמע מה שעשה השם למשה וכשהקדוש ברוך הוא הוציא את ישראל ממצרים ואז הגיע יתרו. בא רשי ואומר וישמע יתרו מה שמועה שמע הוא בא קריעת ים סוף ומלחמת עמלק. דבר ראשון אני לא מבין מה רשי יוסיף יותר מהפסוק? עוד נכון, אין לכם להאמין, רשי מיקד את זה יותר, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק, אבל בעצם, מה רע לו מה שכתוב? הרי קריאת ים סוף ומלחמת עמלק, זה כל אשר עשה אלוקים למשה ולישראל עמו, שעשה מוציא אותם ממצרים, כולל בזה קריאת ים סוף, כולל בזה עשרת המכות, כולל בזה הכל. רשי הלך ובחר לו דווקא שני דברים, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק, ואנחנו נדבר על הנושא הזה. יש גמרא במסכת זבחים דף קט"ז עמוד א', הגמרא מספרת שכשקדוש ברוך הוא נתן את התורה אז הקדוש ברוך הוא נתן את התורה אז כל מלכי אומות העולם באו לרב הראשי. מי היה הרב הראשי של אומות העולם? בלעם בן בעור. אז הגיעו לסבא קדישא שלהם ואמרו לו תגיד לי מה הקדוש ברוך הוא רוצה עוד הפעם לעשות מבול לעולם? אמר להם, לא, אל תדאגו, כבר הקדוש ברוך הוא נשבע שלא ייתן מבול יותר לעולם. אמרו לו, אולי, טוב, מבול של אש, הוא הבטיח שלא ייתן. אבל אולי מבול של מים, הוא הבטיח שלא ייתן. אבל לא ייתן לנו מבול של אש. אמר, חבר'ה, תרגעו, השם עוז לעמו ייתן. הקדוש ברוך הוא נותן עוז, את הכוח של עם ישראל. מה הכוח של ישראל? הוא נותן את התורה. אומרת הגמרא, אמרו, ככה? אז יצאו כל אומות העולם ואמרו, השם יברך את עמו בשלום. באמת כל הכבוד לעם ישראל, מקבלים את התורה. השם ישראל, נו, עכשיו אפשר להביא את הפופקורן, תביא את השניצל, תביא את הקבב, נשכח מכל העניין הזה. זה מה שהגמרא מספרת, מה שקרה ביחד עם אומות העולם. עכשיו, בוא נראה. באמת, אומר בעל הלב שלום, למה דווקא באמת יתרו באמת הגיע? הרי עמיס, כולם, כל הגויים, שמעו שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה. אף אחד לא התעניין. אז מסביר בעל הלב שלום, במשל. אחד שגר בכפר, שמע שיש דבר כזה נקרא רכבת. אוקיי, רכבת ישראל. אומר, מה זה רכבת? אמרו לו, לך לעיר, תראה כל מיני דברים מעניינים, תראה. גם, טוב, הלך, מחפש, לא מוצא שום דבר. זאת אומרת, הוא רואה דברים חדשים. פתאום הוא רואה. שתי ברזלים הולכים ישר ומלא מלא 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 קרשים מחברים אותם. הוא לא יודע מה זה רכבת, לא יודע מה זה. הוא אומר, תראה מה זה, איזה יופי. הוא אומר, תראה, יש כאן ברזלים, יש כאן עצים, הכל מסודר בצורה יפה. אולי אני אקח את זה לכפר, למה לא? זה חומר גלם מעולה לבניות, לכל מיני דברים. אז הוא ניגש למסילות, מנסה לבדוק את הבורגים, איזה מתחבר, אולי נשחרר קצת כמה והכל. פתאום הוא שומע טוט טוט, זה כנראה אולי בקטרים של הדור הזה, זה גם עם איזה מוזיקה קלה. מסתכל, מה הוא רואה? הוא רואה איזה עגלה יפיפיה כזאת יפה גדולה,
אם אשן הולך מקדימה, עדיין לא היה את הרכבות חשמל, אז באותה תקופה, אשן עולה מקדימה, ואור באמצע איזה עין אחד מסתכלת עליו, ונוסעת לכיוון שלו, וצוסעת, טוט, טוט, אומר, פשוטה, הגעתי לעיר, אני ראיתי כל מיני דברים מוזרים, ראיתי מכוניות, ראיתי קרקסים, ראיתי דברים כאלה, אמרתי לעצמי, בטח האנשי העיר, יש להם צורה מוזרה לבטא את השמחה, תראה, הקרקרה הזאת נראית לי כמו איזה קרקרה שמחזיקה חתן וקלה, וכנראה שהטוט-טוט זה הסוג של התזמורת שאנשי העיר לא מבינים אותו בדיוק במוזיקה, אבל זה התזמורת. אז הוא אומר, תשמע, איך אני יכול לשמח חתן וקלה? למה לא? נשמח, גם אני שמח. אז הוא עומד, נעמד על הפסי הרכבת ומתחיל לרקוד, והרכבת עושה לו טוט-טוט-טוט, והוא ממשיך הלאה לרקוד. עוד כמה שניות הבן אדם הזה, נאמר עליו, התגדל והתקדש, שמר הבא. רק מה? בוא נסתכל על הבן אדם הזה. הבן אדם הזה בריא או חולה? בריא על הכיפק, רוקד על הכיפק. הוא רואה? רואה מצוין, רואה את הרכבת. הוא שומע, שומע את הצפירה. אז תגיד לי, מה שהוא גם, מה הוא רוקד? הוא לא, אין לו הבנה. הוא לא מבין. ראה את הדברים, קיבל את זה בצורה שלו. איך אומרים, כשמגיע ליהדות, כל אחד אומר, תראה, אני אסביר את התורה בצורה שלי. מעניין, אם יגיע חברת החשמל, ויתנו לך את החשבון חשמל שלך, אני מסביר את החשבונות של חברת החשמל בצורה שלי, שחברת החשמל חייבת לי כסף. דבר כזה, אין דבר כזה. קודם כל תראה את המציאות, מה זה שם, מה, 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 מה האמת? אל תתחיל לפנטז, תנסה לבדוק מה קורה פה, תנסה להבין. בן אדם שלא מנסה להבין, יכול לרקוד לקראת המוות שלו. זה בעצם, בעצם על אותו, על אותו, על אותו, על אותו, על אותו כפרי הזה. זאת אומרת, כשאתה באמת וישמע יצרו, כשבן אדם הזה שומע את הרכבת, מה הוא צריך לעשות? לרדת מהפסים. אם הוא לא ירד מהפסים, נהפך אותו לסטייק. אז אומרת הגמרא, זה דבר שגורם לבן אדם הבנה. אתם מכירים את הסיפור הפורסם, שזה אחד מבני דודנו, ערבים, הגיע לבנק, הגיע להפקידה, אומר לה, אני רוצה, רשם צ'ק של 10,000 שקל, תביא לי את הכסף, 10,000 שקל, מהחשבון שלי. היא אומרת לו, אדוני, אין לך 10,000 שקל בחשבון, אני יכול לתת לך. הוא מתחיל לצעוק, אני רוצה, אני רוצה. מגיע הפקיד השני, מנסה להסביר לו שכשיש כסף בבנק, שיש לך כסף בבנק, אתה יכול למשוך, אין לך כסף. הוא לא, לא מעניין אותי, אני בבנק הזה, אני נותן צ'ק, אני רוצה כסף. מגיע סגן מלבנק, מגיע מנהל הבנק. אבל שומר של הבנק, זה אחד קורדי נחמד כזה, מאזור הקסטל, ניגש לערבי, אומר, אדוני, אין כסף בחשבון. טרח, נותן לו סתירה. הוא מחזיק את הלחי שלו, תופס את הצ'ק שלו, ויצא מהבנק. מגנה לבנק, רודף אחר, אומר, סליחה, אדוני, אני רוצה לשאול אותך שאלה, להבין. הוא אמר לך בדיוק מה שאמרנו לך. למה לא הקשבת ולנו לא? אומר, אתם אמרתם, אבל הוא הסביר לי. הוא הסביר לי. כל אחד צריך לה, את, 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 את ההבנה שלו. זאת אומרת, המסר, שכשיש לך, אתה שומע איזה רעיון, אז אתה יודע, אתה מכיר את האנשים שמגיעים לאיזה דרשה מעניינת, מתמוגגים מהדרשה, קמים ונשארים אותו דבר. אדוני, המסר זה לא להתמוגג מהרעיון, צריך להפנים. ואיך אנחנו מפנים את הדבר הזה? אז בואו נראה. הרב וולבה מספר, הרב וולבה, הוא היה מגדול בעלי המוסר, הוא חיבר ספר שנקרא על אישור, הוא היה משגיח עצום, הוא היה גם יקי ככה, אתה יודע, איש מאוד שחלטני. אז הוא אומר ככה, כתוב בפרשה של שבוע שלפני שבועיים, שמשה רבנו, סליחה, לפני שלושה שבועות, שמשה רבנו אמר למצרים, אני מביא לכם את מכת הברד, וכשאני מביא לכם את מכת הברד, אז כל החיות והבהמות ומי שנמצא, כל החיות והבהמות ומי שנמצא בחוץ, אז מי ימותו, וכל מי שימצא בבית ובפנים, יחיה. טוב. אז כתוב שם, שהירא דבר השם מעבדי פרעה, הניס את עבדיו ואת מקנהו, ואשר לא שם אל ליבו לדבר השם, ויעזוב את עבדיו ואת מקנהו בשדה. ואז מה קורה? קדיש דרבנן. שואל הרב וולבה, אני לא מבין, תשים לב. התורה הקדושה מעידה על אותם מצרים, שהקשיבו למשה רבנו, התורה מעידה עליהם שהם ירא את דבר השם. וכאן אני לא מבין, מה, הם אנשים ירא שמיים? אני לא הייתי קורא לזה ירא שמיים. התורה לא אמרה לי שאני ירא שמיים, לא אמרה לך ולא אמרה לך שאנחנו ירא שמיים. התורה אמרה למי? רק על הירא את דבר השם מעבדי פרעה. ולמה קראו לה זה? אז הוא שואל שלוש שאלות.
דבר ראשון, למה קוראים לבן אדם כזה ירא דבר השם? אני הייתי קורא לו ריאליסט. משה רבנו מגיע, אומר חבר'ה, דם. מגיע מכת דם. חבר'ה, עכשיו הגיע צפרדע. מגיע צפרדע. קינים, קינים, ערוב, ערוב, דבר, דבר. שמגיע ברד, משה רבנו אמר, הגיע ברד, אמר מי שבחוץ ימות, מי שבפנים יחיה. בדרך כלל, סברה אומרת שהוא צודק. מי זה המטומטם הזה שבכלל השאיר את הפרות שלו בחוץ, או את העבדים שלו, או את הילדים שלו בחוץ? הוא נורמלי? זה אחד. דבר שני, בוא נדבר, בוא נראה על אותם יראי שמיים הגדולים שהתורה מעידה עליהם יראי שמיים, מה רמת היראת שמיים שלהם. רש"י בפרשת בשלח, אז רש"י מסביר על הפסוק וכל רכב מצרים ועימהם כל שאר הרכב. ומאיכן היו בהמות הללו? אם תאמר משל מצרים, הרי נאמר בהמת כל מקנה מצרים. ואם תאמר משל ישראל, והלא נאמר וגם מקננו ילך עמנו. אז מאיפה היה להם סוסים? הרי מקנה מצרים מת בברד. מקנה ישראל, כולם לקחו את זה איתם ביחד. מאיפה היה להם סוסים? אומר רש"י, משל מי היו? מהירי דבר השם, מהדתיים, החרדים האלה, שהיו יראים דבר השם. הם נתנו את הסוסים שלהם לפרעה. ומכאן היה רבי שמעון אומר, וסתם רבי שמעון זה רבי שמעון בר יוחאי, כשר שבמצרים הרוג, טוב שבנחשים רצוץ את מוחו. מה רואים מכאן? שאותם יראי דבר השם, שהם אנשים יראי שמיים בתכלית, הם נתנו את הסוסים שלהם לפרעה כדי להודוף אחרי עם ישראל. וכאן הבן שואן, אלה יראי שמיים אלה? אלה ודאי שלא יראי שמיים. שאלה שלישית שואל הרב וולבה, אני לא מבין. הירא דבר השם מעבדי פרעה, הניס את עבדיו. מה ההפך מירא בן אדם יראי שמיים? בן אדם שלא יראי שמיים. אבל לא, כאן הוא כתוב, ואשר לא שם אל ליבו. זאת אומרת, ההפך מיראי שמיים זה בן אדם שלא שם לב. יוצא לנו שיראת שמיים, יסוד של יראת שמיים זה שימת לב. ואם בן אדם שם את הלב שלו לדברים האלה, בן אדם רואה את התמונה, אז זה היסוד של יראת שמיים. נכון שהם לא היו יראי שמיים גדולים, הם לא הכניסו, הם לא הקפידו על תרומות ומעשרות, ולא הקפידו על שבת, ולא שום דבר מיוחד. רק מה? היה להם את היסוד של יראת שמיים, שימת לב. בן אדם מגיע להתפלל, מעביר את הכרטיס שנקרא התפילומט, ומתחיל להתפלל. איך הגמרא אומרת, הירושלמי מביא שרבי יוסף אומר, שאני מודה לראש שלי, שמשתחווה במודים, הרבה פעמים בן אדם אומר באיזה תפילה, ופתאום באמצע הוא לא זוכר איפה בדיוק הוא אוחז, ופתאום הוא עושה ככה, מודים אנחנו לך, זהו זה, אני במודים. הרבה פעמים בן אדם לא שם, זה בן אדם שחסר לו יראת שמיים. שימת לב זה לראות מקרים, לראות דברים ולהתייחס אליהם ולקחת את זה שייתן לזה משמעות לחיים. הגמרא מספרת על רבי עקיבא. בוא נראה את רבי עקיבא, מה היה המיוחד של רבי עקיבא. הגמרא מספרת על רבי עקיבא שהוא היה עד גיל 40, הוא היה קורא לו עקיבא, וראתה אותו ביתו של כלבה סבוע שכולנו יודעים שקוראים לה רחל. מישהו אמר לי, זה תוספות בפסחים שקוראים לה רחל, אני לא ראיתי את התוספות הזה, אני לא בטוח, אבל לא זוכר שקרה, אבל כולם יודעים שקוראים לה רחל, אז נקרא לה רחל, לענייננו. בפשטות כך זה השם שלה, אני מאמין. היא ראתה אותו שהוא צנוע מעלי, דהיינו, הכוונה בן אדם מידות טובות, ובן אדם עם פוטנציאל להיות תלמיד חכם, שים לב, מה היא ראתה אותו? היא לא ראתה אותו איזה מוכשר, איזה בן אדם שיש לו הבנה עמוקה ביהדות, כולה בן אדם הזה מביא מכבשים, אבל מה היא ראתה בו? שיש לו מידות טובות. מידות טובות? זה היסוד, להיות גדול הדור, להיות תלמיד חכם, להיות מופלג, להיות להצליח בחיים, להצליח בתורה, להצליח ביראת שמיים, להצליח בעבודת השם. זה המידות הטובות. אמרה לו, תשמע, בוא אני אעשה איתך הסכם. אני אתחתן איתך, וכמובן אבא שלי זרוקתי מהבית, בגלל שאני בחורה שאני יכולה להתחתן עם מי שאני רוצה, ואני מתחתנת עם איזה עם הארץ שנקרא עקיבא. אבל אני אתחתן איתך, אבל בתנאי שאתה לומד תורה, אני זורקת את כל החיים שלי, את כל הכסף, את כל הבוחרים הכי טובים שכולם מציעים לי והכל. כל זה בשביל מה? בשביל שאתה תלמד תורה. וכמובן היא התחתנה איתו, ואבא שלה זרק אותה מהבית, וגרו ביחד במתבן ביחד עם עקיבא, ואמרה לו, לך תלמוד תורה. היה מהלך שלם, הוא הלך ללמוד א' ב' ולא הצליח, חזר בחזרה הביתה, והתבייש, והיא אמרה לו, אל תדאג, אנשים שוכחים, עשתה לו את מעשה החמור, ביחד עם הבוס, בסדר. הלך ללמוד תורה, וכשבאמצע הוא נשבר, החליט, אני גמרתי, אני לא הולך ללמוד תורה יותר. אני עמדתי בהסכם, ניסיתי ללמוד תורה, ראיתי שאני לא יכול, מצטער, אני חוזר הביתה לאשתי, נגדל את הילדים שלנו שיהיה תמיד החכמים, אני תמיד חכם כבר לא יהיה. חוזר הביתה, בדרך שהוא חוזר הביתה, הוא רואה אבן שמטפטף על זה מים,
ויש חור באבן. אז הוא שאל, מי עשה את החור הזה באבן? אמרו לה, המים. ואז עושה קל וחומר. ומה המים שהם רכים? ואבן שהוא קשה. המים יכולים, אבנים שחקו מים, אבנים יכולים לעשות חור באבן. תורה שהיא יותר קשה ממים, והלב שלי שיותר רך מאבן, על אחת כמה וכמה שדברי תורה יעשו חור, ואז הוא חזר ללמוד תורה. שם לב! התייחס, ראה דבר קטן, השליך את זה עליו, ולא רק שהוא הבין את הדבר, אלא זה גרם לו לעשות את השינוי. זה נקרא שימת לב. אגב, שמעתי פעם אחד בשם רב שלום שפדרון, זכרונו לברכה, שהוא אמר, מה בעצם ראה רבי עקיבא? ראה מים שעושים חור באבן. תגיד לי מה עקיבא הזה? הוא היה רועה צאן, בן אדם חי בטבע. כל בן אדם, כל אינדיאני פשוט, כל קושי אפריקני פשוט, שחי בג'ונגלים, יודע שמים מטפטפים מספיק זמן, עושה חור באבן. אז מה הוא ראה? איזה דבר מיוחד הוא ראה? מה, וכי אולי ידע שזה חלק מהמהלך הטבעי של העולם? כל בן אדם שחי בג'ונגלים, כל בן אדם שחי בשדות, מכיר את ה... לא לחינם, הבדואים לדוגמה. מה המיוחד שלהם שהם גששים? כי הם הרי רועי צאן, והם יודעים איזה עקבות כבשים עושים, וכשבדרך יש, הוא לא מוצא את העקבות, אז הוא רואה, הנה, כאן אכלו מהעשב הזה, סימן שהכבש הזה המשיך את זה, סימן שהכבש המשיך לכיוון הזה, כי הנה העשבים האלה אכולים. אגב, פעם אחת שמעתי את גנדי, גנדי קראו לו רחבעם זאבי, שהוא היה ביחד, אלו איזה אחד, הגשש הבדואי, איך קראו לו, עמוס ירקוני, שקראו לו עבד אל מג'ד. הקיצר, אז הוא סיפר על עמוס ירקוני, איך הוא ידע להיות גשש טוב, שהוא לימד אותו להיות גשש, ועכשיו הם חיפשו עקבות של פרות שנגנבו, או כבשים שנגנבו. בדרך, אז רחבעם זאבי גנדי אמר, הנה, ראיתי, הנה, אתה רואה עשבים אכולים, סימן שזה לכיוון הזה. אמר לו, זה לא נכון. אמר לו, למה לא? אמר לו, תדע לך, אלה עשבים מרים, את העשבים האלה כבשים לא אוכלים, פרות לא אוכלות, משהו כזה. זה עשבים שלא אוכלים, זה לא הטרייל האמיתי, זה לא העקבות האמיתיות של הדבר הזה. אז עקיבא הוא כן הבין בטבע. כל רועה צאן מבין בטבע, ובן אדם שמבין בטבע יודע שהבנים עושים חור במים. איזה רעיון נפלא הוא ראה שעשה את הקל וחומר שהוא יכול לשבת וללמוד תורה. אתם יודעים מה הוא ראה? הוא ראה דבר כזה. הרי בעצם הטיפה הראשונה של המים, מה עושה? הטיפה השנייה מה עושה? אז איך אם הטיפה הראשונה לא עושה כלום, טיפה השנייה לא עושה כלום, טיפה האלף לא עושה כלום, איך הטיפה המיליארד עושה חור באבן? הרי שום דבר לא עושה, אלא מזה שהטיפה מיליארד עשתה חור באבן, סימן שגם הטיפה הראשונה עשתה משהו, רק מה? לא הרגשנו את זה. אז אומר, הטיפה הראשונה עשתה לנו איזה פירור קטן של מילי מילי מיקרון, אנסטרום, אני יודע, איזה משהו שלא רואים בכלל, אפילו חיידק לא יכול לראות את זה. ולכן תדע לך, אם כל דבר שבסוף יהיה חום, תדע לך שגם הטיפה הראשונה עשתה משהו. לכן הוא אומר, אני יושב ולומד תורה, אני מרגיש שזה לא עושה לי שום דבר, אבל לא, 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 זה כמו המים. כמו שהמים לא נראה לך שזה שום, שום דבר, אבל באמת זה עושה, רק אתה לא מרגיש את זה, אז לא כדאי להתייאש, ואפשר להמשיך את זה הלאה. היה פעם אחד, יהודי בשם רבי אליהו משקובסקי, עוד שימת לב של גדולי ישראל, הוא ראה ילד רוכב על אופניים, אז הוא שאל את הילד, תגידי, מה לומדים מהאופניים? אני מסתכל, אופניים שיש שתי גלגלים ופדלים, מה אפשר לראות? אומר לו, רואים שלושה דברים, תדע לך, כל זמן שעובדים, מתקדמים, מפסיקים לעבוד, נופלים, ותדע לך, כשזה הכל הולך בקלות, סימן שאתה הולך, שאתה בירידה. למד את הדברים האלה בחיים שלנו. אתה יודע, היה פעם אחד, הרבי משטפנשט, כולם יודעים שפעם בשנה כולם הולכים לקבר שלו, נמצא בפתח תקווה, באיפה זה נמצא, לא יודע, ברמת גן, בפתח תקווה. אז מספרים על הרבי משטפנשט שפעם אחת הוא נכנס לבית המדרש בחנוכה, וראה שתי חסידים משחקים דמקה. אז החסידים ככה התביישו, ככה שמשחקים דמקה, בית מדרש, לא נעים, אנחנו צריכים לעסוק בלימוד תורה וצריכים להתקדם. ניגש אליהם ואמר, חבר'ה, מה לומדים בדמקה? אז אמרו לו, אני יודע מה. אומר, שימו לב בדמקה, הולכים רק קדימה, לא הולכים אחורה. זה דבר ראשון. דבר שני, אתה הולך רק צעד אחד, לא לקפוץ שתי צעדים.
דהיינו אותו דבר שבן אדם לומד תורה, כשבן אדם עובד בחיים שלו, תדע לך, אל תנסה להיות מי עובד ספונג'ה, ראש ממשלה. לך קודם כל תלמד באוניברסיטה, לך תלמד חשבון, לאט לאט. אל תנסה לקפוץ להגיע מדרגה נמוכה לדרגה גבוהה. כי בן אדם שמנסה לקפוץ, במיוחד בתורה, מדרגה נמוכה לגבוהה, הוא עלול להישבר. דבר שני, דבר שלישי, רואים הרבה פעמים אתה מוותר על אחד כדי להרוויח שתיים. אתה נותן, אתה יודע, הרבה פעמים בדנקה, אתה שם לו מלכודת שהוא יאכל לך אחד, ככה אתה תאכל לו שלוש, שתיים, שלוש. והדבר הכי חשוב, שברגע שאתה מגיע לפסגה, אתה כבר יכול ללכת לכל כיוון שאתה רוצה וכמה שאתה רוצה. זאת אומרת, בן אדם שאתה רואה אותו, הנה הוא בן אדם עוצמתי, שיש לו, הוא יכול להסתדר בכמה תחומים, תדע לך, הוא התחיל קודם כל בתחום אחד. אחר כך בתחום שני, לאט לאט הוא נהיה בן אדם מלא, מלא תוכן, בנה את הכישרונות שלו, עכשיו הוא יכול לשבור קירות, אין מה לעשות בדבר הזה. בקשר של זה שלא לקפוץ יותר מדי, זה מסופר על רבי יחזקאל לנדאו, בעל עונד דבי יהודה, הוא היה גיבור, היה גיבור גדול, והוא היה מתענה מערב שבת לערב שבת. זה סוג של תענית שאנשים צדיקים עושים את זה, שמתענים כל השבוע. יום אחד הוא יושב בשיעור ורואה, אתה יודע, בתלמידים מנסים לחכות את הרב שלהם, והוא יושב בשיעור ורואה אחד התלמידים קצת חלש, מתחיל לעקוב אחריו, רואה שהתלמיד הזה מגיע ארוחת צהריים, לא אוכל. ארוחת, לא אוכל בארוחות. אומר, בטח הבן אדם, הבחור שכזה, רצה להיות כמוני, שמע שאני מתענה מערב שבת לערב שבת, גם הוא רוצה תעניות, סיגופים, להתעלות מעלה מעלה. קורא לתלמיד הזה, אומר לו, תשמע, לך הביתה, שב תאכל ארוחה כמו שצריך. ארוחת צהריים, ערב, בוקר, ולמחרת, אחרי שאכלת ככה שלוש ארוחות כמו שצריך, תבוא אליי, אני רוצה לדבר איתך. הרב אמר לתלמיד לעשות את זה, אבל התלמיד הלך הביתה, אוכל ארוחת צהריים, הלך הביתה, אכל ארוחת ערב, למחרת בבוקר, אכל ארוחת בוקר בבית, הגיע לרב, ככה, ברוך השם, אכל טוב ושתה טוב, עכשיו הוא מוכן. זה היה היום הרביעי של התענית של רבי יחזקאל לנדאו, של בעל הנדה ביהודה. לקח קנה סוכר, נתן לו את זה, אמר לו, תשבור את זה. התלמיד לוקח את הקנה סוכר, אכל כבר, לא יצא לשבור את זה. לקח רבי יחזקאל לנדאו את הקנה הסוכר, פק, שבר את זה לשתיים. הוא אומר, אם אחרי שבוע של אוכל אתה תוכל לשבור קנה סוכר, תתחיל להתענות יום אחד. אמר, כל בן אדם ברמה שלו. הוא אומר, אני בן אדם, הוא בן אדם, היה בן אדם גיבור. זה לא יפריע לו בעבודת השם. אז קדימה, תתענה. תעני, זה דבר טוב. אגב, אני רוצה להגיד לכם שבן אדם שמפסיק, ששם לב על מה שהוא אוכל גם כן, זה גם מגביר לו את היראת שמיים. אני הרי אתם יודעים שאנחנו גדלנו, שמה שלא אוכל אותך, תאכל אותו. ומה קורה? אתה בא, עובר ליד מישהו, לוקח אתך תוגיה, ברוך אתה השם, בורא מיני מזונות אוכל. היה תקופה מסוימת, שאשתי ואני עשינו דיאטה של קלוריות. תהיינו, אתה לא אוכל יותר מ-1200 קלוריות ליום. אז טוב. אני, כל דבר שהייתי חוטף לאוכל, לפני כן הייתי בודק כמה קלוריות יש, ואז הייתי חושב אם שווה לי לאכול את זה או לא שווה לי לאכול את זה, כי אני בעצם, אתה תאכל חבילת שוקולד, אכלת את כל השוקולד כל היום, כל היום תהיה רעי, לא תוכל לעשות את זה. אז הייתי לוקח עוגה, בודק כמה קלוריות יש בעוגה, כמה חלקים, וככה, ככה הייתי אוכל. מה שאני רוצה אוכל, רק מה? עד 1200 קלוריות ליום, אתה יכול לאכול יותר מזה, אתה לא יכול לאכול. אתה יודע מה זה עשה לי? עד עכשיו הייתי לוקח ואוכל, מברך כדרך אגב. פתאום, הייתי לוקח, וזה כבר לא, אתה לא כבר בתאווה הזאת לאכול, אלא אתה עכשיו מתחיל לבדוק, מתחיל לבדוק. אומר, בעצם אני כאילו אוכל את זה. ואז מה הייתי עושה? ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, בורא מזין וזו, אתה שם לב מה שאתה אומר. ברוך אתה, ברוך אתה, ברוך אתה, ברוך אתה, כל הדברים האלה. שמים לב מה שאתה אוכל באמת. אתה שם לב מה שאתה אומר גם כן. זה נתן לי גם מודעות. מה אני אדבר עם הקדוש ברוך הוא? כאילו איזה, תודה רבה, אחי, וזה הכל טוב ויפה, כאילו. לא, לא, לא. בן אדם שעושה דברים בשיקול דעת, נותן לו מודעות להרבה דברים שנמצאים בסביבה שלו. וזה בעצם שורש של קריאת ים סוף במלחמת עמלק. כי בעצם הוא שמע כמו כולם. הרי כולם שמעו על קריאת ים סוף במלחמת עמלק. ראינו כאן שכל הגויים שמעו קריאת ים סוף במלחמת עמלק. הרי שבוע שעבר דיברנו שקריאת ים סוף נקראו כל הממות שבעולם. עד כדי כך שראו, יש ציורים של האינקה, אני חושב זה מקסיקו, האינקה זה מקסיקו? פירו, של האינקה ציורים על כוסות שהמים מחולקים בתוך הכוס. אגב, שתי ציורים
מצאו אצל האינקה ש... שמאמתים את דברים שבתורה. אחד מהם זה היה קריאת ים סוף, והשני הם ראו, יש להם בכתבים שלהם על איזה יום אחד שהיום היה 36 שעות, וזה בערך מתאים לתקופה של יהושע בן נון, של שמש בגבעון דום וירח בעמק הילון בדבר הזה. אז היה קריאת ים סוף, אז כולם שמו לב לקריאת ים סוף. אז מה קרה פה? אלא תדע לך, לא שיתרו הוא ידע, אתה יודע, אנחנו יודעים מה שרואים מכאן לא רואים משם, לא, לא, זה לא ככה. הוא ראה בדיוק מה שכולם, הוא לא היה לה לו איזה מידע מודיעיני מיוחד שהיה כאן אלוקים, הוא ראה כמו כולם, רק מה? הוא הלך ושם את זה אל ליבו, והם לא שמו את זה אל ליבם. אתה יודע שבמלחמת באפגניסטן, האמריקאים לא נותנים לכל צלם עיתונאי לצלם, כי כמובן זה צנזורה והכל, אז הם לא היו נותנים במלחמת של אפגניסטן, לא נותנו לכל הצלמים להגיע. היו צלמים מיוחדים שהיו נותנים להם להיכנס לאפגניסטן כדי לצלם. היה איזה צלם אחד שכמובן הפעיל קשרים הכל, והוא קיבל את הזכות לעמוד בחזית ולצלם את התמונות הכי הכי מדליקות. הבן אדם הזה היה שבוע, שבועיים ככה, ויפול מצדך אלף, הוא בבא, מתים לפניו, מאחוריו, פיגועים, פיצוצים, וברוך השם, ניצל. הגיע הביתה, אומר לאשתו, עכשיו אנחנו לא מיליונרים, מיליארדרים, יש לי תמונות, שאין דבר כזה בעולם. התמונות האלה, אני מוכר את זה ל-CNN, כל אחד במחיר מופקע. הגיע, פותח את המצלמה, מה ראה? אין כרטיס זיכרון, אין פילים. חביבי, כל התמונות האלה שם משודבה, למה? לא קלט את זה. אותו דבר גם כן כאן. אין פילים, אין כרטיס זיכרון. בן אדם לא קולט את משהו, הוא רק רואה מלמעלה, הכל טוב ויפה, השם עוז להם הוא ייתן, השם יפה אתה יברך תמה בשלום. אתה יודע, כך לדוגמה, היה אחד מגדולי המשגרים, קראו לו רבי חזקאל לוינשטיין. הוא היה ראש ישיבה של פונוביץ', אני חושב, אם אני לא טועה. ראש ישיבה של פונוביץ', אני חושב, הראש ישיבה השני. הוא היה נער שליחויות, כשהוא היה ילד קטן. נער שליחויות. בחור בן 14, עובד בשליחות. שבוע שלם הוא עבד, שלח פרחים והכל, והנה מה קרה? יום שישי הגיע למקווה. הגיע יום שישי למקווה, תלה את המכנסיים שלו, טבל, חזר, מישהו שמקפיד מאוד לא ללכת 400 בלי נטילת ידיים, לקח לו את כל הכסף של השבוע, ונעלם. אם לנו היה קורה דבר כזה, מה הייתי אומר? או מכאן ואלה אני לא הולך למקווה. או מכאן ולאבא אני מקפיד שאני, כשאני מגיע למקווה אני אלך בלי הכסף שלו. הוא ראה את הדבר לעומק. הוא אמר, רגע, כל השבוע אני עובד, וברגע אחד זה נעלם ממני. אז מה זה שווה להשקיע כל כך הרבה על העולם הזה, אם אני יכול לאבד את זה ברגע אחד? אולי כדאי להשקיע על דבר שאני לא יכול לאבד את זה ברגע אחד. מספרים על אחד משרי האוצר של היהודים, או על דון יצחק הברבנל, שמעת את הסיפור הזה על כמה שרי אוצר, כל אחד תוקע שם אחר, אז אני אתקע את השם שלי, נגיד, נקרא לזה דון יצחק אברבנל. אתה יודע שרב שנף לדון אומר שיש הרבה פעמים סיפורים, ויש שמות, אז אתה מכניס את יד לסק של השמות, יד לסק של הציפורים, מחבר אותם ביחד ואומר את הסיפור. אני לא יודע ממי זה קרה, לכן אני אגיד, בלי אחריות. אותו שר האוצר, כמובן היה יהודי, וכמנהג העולם, אף אחד לא אוהב יהודים, וגם מי שאוהב יהודים לא אוהב יהודים, אז ככה זה. והשרים מקנים שדווקא יהודי שולט באוצר של המדינה והכל, אז פיתו את המלך שהוא באמת גונב והוא לוקח לעצמו, לא משנה שמאז שבאותו שר האוצר נהיה הכלכלה פרחה, בסדר, שיגנוב, מה? אבל אתה יודע, וכמובן הלשון הרע נכנסת למלך, יום אחד המלך קורא לו, אומר לו, תקשיב, אני רוצה שתביא לי את כל פנקסי החשבונות שלך, הכוונה לא, את כל הרשימה של כל הרכוש שלך. הוא מביא לו כמה שווה כל הרכוש שלך. הוא אומר לו, אין בעיה. למחרת הוא הגיע, כל הרכוש שלי שווה מיליון דולר. המלך אומר לו, חצוף? אתה כזה שקרן? תבין. אני יודע שרק הבית בבנימינה עולה 2 מיליון דולר. רק הבריכה שיש לך שם עולה 0.5 מיליון. רק מה שיש לך בבנק עולה ככה. מה אתה? תשקר עליי, לפחות לא שאני לא אקלוט את זה. הוא אומר לו, אדוני המלך, תסתכל טוב טוב על הרשימה. מסתכל, רואה שם כתוב צדקה, מעשר, אומר מה זה?
הוא אומר, זה מיליון דולר, זה מה שנתתי לצדקה. זה באמת שייך לי, כי אתה לא יכול לקחת את זה ממני. אתה יכול את כל הכסף שלי, את כל הבתים שלי, את הכל, להחרים לי את זה ביום אחד, לא שווה לי, לא, לא שייך לי שום דבר. אבל את המיליון דולר הזה, זה הדבר היחידי ששייך לי. זה הדבר היחידי שנתתי לצדקה, זה הדבר היחידי שאני יכול לקחת את זה. הרי שבן אדם מת כבר לא, אין לו, אין, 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 אין כיסים בתרחים. לא יכול לקחת אותו שום דבר בכיסים. אתה יודע שפעם אחד איזה גוי אחד, איך קוראים לזה? ביקש שיקברו את כל הכסף שלו, את כל הכסף שלו איתו ביחד. כסף שלו שווה 100 מיליון דולר. אז אני ניגש איזה יהודי, לקח את כל הכסף, רשם צ'ק, והניח לו את הצ'ק, אבל בסדר. עכשיו, שתקום תפרע את הצ'ק הזה בהכל. אז בעצם, מה יוצא במלחמת עמלק? מלחמת עמלק הוא ראה, לגבי מלחמת עמלק הוא ראה, הוא שם לב. מלחמת עמלק וקריאת ים סוף, שזה דבר שהוא שמע כמו כולם. שהוא לא שמע משהו מיוחד, ומכיוון שהוא שמע כמו כולם, אז לכאורה התוצאה שלו צריכה להיות כמו כולם, הוא אומר לו, כאן היה לו את הפילים, כאן היה לו את הקרדי זיכרון. עכשיו, מה מיוחד במלחמת עמלק ובקריאת ים סוף, שהוא החליט לבוא, להצטרף אל עם ישראל ולהתגייר, כמו שרשי, כמו שכאן כתוב בגמרא מסכת זבחים, שהוא מה ראה ונתגייר, אז הוא אומר ככה, דבר ראשון, הוא ראה דבר כזה. עמלק הגיע ממרחק של 1,600 קילומטר להילחם עם עם ישראל. אין להם גבול משותף. אין להם בעיות מים. אין להם סכסוכי גבולות. אין להם שום קשר ביניהם. הבן אדם הגיע ממרחק של 400 פרסה. מרחק כזה גדול אתה מגיע כדי להילחם עם עם ישראל. בשביל מה? אומר סימן שיש כאן משהו. כשהטומאה רוצה להילחם עם הקדושה, סימן שיש כאן משהו. וזה מה שהנאצים עם מחשמה וזכרם. מה אמר היטלר? כולם יודעים את זה. הוא שונא את היהודים כי הם המצפון של העולם. הם הביאו את המצפון לעולם. They brought the conscience to the world. הם הביאו את המצפון לעולם. הוא אומר, זה כבר ויכוח אידיאולוגי. הוא אומר, בוויכוח אידיאולוגי, אני רואה לגבי מלחמת עמלק, זה ויכוח אידיאולוגי. למה אתם מגיעים דווקא להילחם נגד עם ישראל? הוא אומר, סימן שזה מפריע לכם. אם זה מפריע לכם, אם זה מפריע לכם, סימן שיש משהו בעם ישראל. ומה המיוחד שהוא רק קריאת ים סוף במלחמת עמלק? אז שימו לב. הוא אומר, אחרי קריאת ים סוף, כל העולם ידע שהיה קריאת ים סוף. אם כל העולם ידע שהיה קריאת ים סוף, המלך כאלה משוגעים, שמה הם הגיעו להילחם נגד ישראל? הרי אנחנו יודעים שקריאת ים סוף הפחידה את כל העולם 40 שנה אחרי זה. כששתי המרגלים הגיעו ליריחו, והיה פנחס וכלב, הם הגיעו ליריחו כדי, והתחבו בבית של רחב. אז רחב אמר, כתוב בספר יהושע, כי שמענו ושמענו וימס לבבנו, כי הוריש השם, כי הקדוש ברוך הוא מה, קרא את הים לפניכם. הוא אומר, ריבונו של עולם, כל העולם מזועזע מדבר שקורה. אתם, עמלק מגיעים להילחם? אי אפשר להישאר דתי בבית, אי אפשר להישאר דתי בבית, צריך לגלות במקום תורה, צריך להצטרף לעם ישראל. ולכן, זה בעצם דבר שמפריע לרשע, תדע לך שזה באמת הנקודה האמיתית של הצדיק הזה. זה מה שנקרא שנאת עמי ארצות לתלמידי חכמים. האמת היא כואבת בדבר הזה. אתה יודע, היה פעם אחד, כשאני הייתי צעיר, אז הייתה איזו אישה אחת בחיפה, שהיא הגישה בגץ על איך קוראים לזה? הסיירן, ההזעקה של שבת. מפריע לה, וזה הגישה בגץ. עכשיו אני לא מבין. מה מפריע לה על ההזעקה, על ההזעקה של שבת? מה זה צריך להפריע לה? מה מפריע לך את הדבר הזה? הרי זה בשעות, הנה יש לנו את המואזין, 5 פעמים ביום, ועם רעם, ב-5 בבוקר אתם מתעוררים פה, נכון? זוכר בישיבה, מתעוררים, אללה, אכבר, הכל טוב ויפה. וכמובן, זה התרבות שלהם וזה. מה מפריע לך ההזעקה של שבת? ההזעקה של שבת מגיעה בין 4-7 בערב, זה זמן שאנשים לא ישנים. לא מפריע, אבל לא שום דבר. מה זה מפריע לה? ואפילו היום בכלל ההזעקות של שבת באזורים החרדים זה שירים, ישמחו מחותה שומע שבת קוראן נגר כזה שביעי. אומר, מה זה מפריע לך? אומר, אתה מה זה מפריע לה? ההזעקה של המוחמד לא מפריע לאף אחד, למה? זה הם וזה אני, תן להם את התרבות שלהם. אבל ההזעקה של שבת אומרת, גברת, את יהודיה, גברת, תיזהרי, גברת, שבת, שבת היום. זה כבר מפריע לה בדבר הזה, כי זה מפריע לה. אגב, זה דבר טוב שזה מפריע, זה דבר טוב שזה מפריע לה. יש את הסיפור המפורסם שמספרים את זה על אבא של חנוך טלר, אבל
בסוף שאלתי את טלר, כן, הבן שלו, אמר לי, זה לא סיפור על אבא שלו, אז אני אספר את זה סתם על איזה יהודים ממאה שערים. לא, לא יהודים ממאה שערים. היה קבוצה של ישראלים שנסעו ברכבת התחתית בניו יורק. והם רואים איזה אחד שמתלבש עם חליפה שחורה, כובע עגול, זקן, מה הוא? דוס! נקשו אליו, ידתי, הפרימיטיבי, הגעת מתקופת האבן, אתה סתם מזריח, זה גורם לכינים, גורם לזה, גורם לזה, התחילו להתגרות בו. הכל בעברית. הבן אדם מסתכל עליהם, אומר, excuse me, מה אתם רוצים? excuse me. אז אמרו לו, מה excuse me? התחיל לדבר אותו, מגיע לי, מה אתה, אתה חסיד ואתה לא יודע עברית? אתה יהודי דתי ואתה לא יודע עברית? אומר, לא הבנתי, מה אתם רוצים? אומר, לא, אני אמש. אתה יודע מה זה אמש? אמש זה קבוצה של גויים, המקור שלהם זה בגרמניה, שהם אין להם לא חשמל ולא מים, והם לא רואים טלוויזיה, והם לא לוקחים סמים, והם, הם, הם, הם בעצם, במשפחה, המשפחות שלהם יחסית, יחסית בסדר, הם, יש להם חיי משפחה, ואין להם את ההתבהמות של הציוויליזציה, ויש להם כיבוד אבאים, והמשפחה מחזיקה מעמד יותר מאמריקאי ממוצע. הוא אומר, אני אמש. אמש בכלל גוי, אבל הם מתלבשים כמו חסידים. אז הוא אומר, excuse me, סליחה, אנחנו מצטערים, אנחנו כל כך מעריכים אתכם, אנחנו כל כך מכבדים אתכם, כי אתכם, רמת הסמים שלכם נמוכה, והכבוד של המשפחה נמוך, התחילו לשבח, לפאר ולרומם, ואנחנו מקנים בכם, והיינו יכולים להיות כמותכם, הכל טוב ויפה. ההוא יושב מחכה עד שיגמרו את כל ה... לשפוך החוצה את כל הכבוד על האמש, ואז הוא פתח להם בעברית ואומר, חבר'ה, אני חסיד ממאה שערים, ואני לא אמש ולא בטיח, אבל תגידו לי, מה ההבדל? מה ההבדל? אתם, עליהם כל הכבוד, שומרים על המסורת, תראו את האינדיאני, הוא מקורי, ההודי מקורים, וכאילו פתאום אתה רואה יהודי שומר תורה ומצוות, תגיד לי, למה אתה מקורי כזה? למה אתה כזה עתיק? האמת כואבת. האמת מפריעה. כשבן אדם זה משהו, האמת מפריעה לו, אז הוא תוקף את זה בכל הכיוונים. פעם אחת קראתי איזה סיפור על איזה ישראלי, בסוף הספר אני לא יודע אם הוא חזר בתשובה או לא, אבל איזה ישראלי אחד שהיה בהודו ונהיה נזיר הודו. אז הוא פגש את הנציג של חב"ד בהודו, לא יודע, בבומבי, באיזה מקום, ואז אז הוא דיבר איתו יהדות, אז הוא תקף אותו. מה הוא תקף אותו? הוא אומר לו, כן, אבל אתם כמו מימי הביניים. ופתאום הוא תופס את עצמו, רגע, גם אני נזיר הודו, מה, כמו מימי הביניים, גם אותו דבר. אלא, מה אתה רוצה? תדע לך דבר אחד. כל עוד שזה נזירות הודים וזה, לא מחייב אותי שום דבר. ברגע שרגע, אתה יהודי? גם אני יהודי? מה, אז אני מחויב לעשות את הדברים האלה? האמת כואבת בדבר הזה. היה לי איזה תלמיד אחד, שהוא פרקול, הוא לא בדיוק תלמיד שלי, הוא היה תלמיד חם, הוא למד בישיבה שאני עבדתי בו, והוא נהיה חילוני גמור. הכוונה, יום כיפור היה אוכל. אוקיי? סוף הוא חזר והיא גם התחתן והכל. פגשתי אותו באיזה חתונה של חבר משותף, הוא אומר, נשמע מה העניינים, הכל טוב ויפה. אמרתי לו, תגיד לי, אז מה אתה שומר היום? כאילו, מה אתה שומר היום? אז הוא אומר לי, שום דבר. אגב, הוא שמר רק על דבר אחד, על כיפה. הוא שמר על הוא היה אוכל נבלות וטרפות, אבל הוא שומר על כיפה. לא, לא, לא יש כיפה. כי זה קול, זה קלאסי. אז אמרתי לו, אז אתה כמו פרוטסטנטי, אתה יודע, כמו נוצרי. אז הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, תגיד לי, למה כששואלים חילונים, אומר לך, הנה, אתה כמו גוי, הוא מתעצבן. הוא אומר, באמת אני לא יודע מה, כי באמת הוא כמו גוי. הוא היה חילוני, הוא היה גוי, הוא היה כזה, הוא באמת גוי, מה אתה רוצה? כאילו, למה אתה עובד על עצמך? תראה, איפה אתה עומד? תכיר בעמדה שלך. לא, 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 צריך כל אחד לגופו. היה פעם אחת בערכים, שהם התחילו בכלל הערכים, שהתחיל דוקטור שלום סרבניק וצבי אימבל, כל החבר'ה, הגוורדיה הישנה, אז הם עשו בתל אביב, עשו יום פתוח, כאילו שבוע שלם, ימים פתוחים, ואנשים נכנסים ויוצאים להרצאות שלהם. עכשיו תשמע, ההרצאות שלהם זה ממש מעניינים. זה הרצאות, אם מישהו מכיר את שלום סרבניק, הוא קריש אמיתי, יש לה הרצאות, הוא הגיוני, והוא גם כן יש לו חוש הומור נחמד, חוש הומור אמנם אינטלקטואלי, אבל חוש הומור נחמד. ביום הראשון הגיעו 100 אנשים, ביום השני חצי מזה, ביום השלישי חצי מזה, ביום הרביעי כבר 2 אנשים הגיעו. התקשרו לאנשים שרשמו את עצמם, למה לא הגעתם? לא, תראה, זה לא היה מעניין. זה היה מעניין. זה לא היה נשמע אמיתי. תראה, זה נשמע אמיתי. אז מה קרה? האמת מחייבת. בן אדם לא יכול, נרתע מהאמת. כשהוא רואה משהו נחמד, שהוא פולקלור, לעשות קבלת שבת, בכיכר רבין וזה, זה הכל נחמד. פתאום הוא רואה, רגע, יש בזה תוכן.
והתוכן הזה מחייב אותי, וואי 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 וואי, באופן אותו, סליחה, זה לא בשבילי, וזה בעצם מה שקורה לגבי שנאת עמי ארץ לא תמיד חכמים. למה עמי ארץ לא תמיד חכם? אתה רואה, עמי ארץ לא תמיד חכם, א', למה? בגלל שהוא בעד ממשלת לכוד לאומית. השני, איך אמרו הגששים? בגלל שהוא נגד ממשלת לכוד לאומית. סליחה, אותו דבר, זה אותו שנאה. כי זה, הוא מייצג יהדות. הרי יהודי שלובש ציציות בחוץ, הוא מייצג יהדות. לכן שואלים אותי, תגיד לי, איך אתה עושה דבר כזה? כולם יודעים שהבן אדם הזה יהודי. אני לא אשכח איזה פעם אחד, הייתי איזה בחוצ'יק נחמד, והייתי בטוח שהוא ערבי. אז אמרתי לו, כיף חלק. אז הוא אומר, מה כיף חלק? מה, אני יהודי? מה, אתה נראה כמו ערבי? אמרתי לו, נכון, אני באמת נראה כמו ערבי, אני סורי. ולכן, בגלל שאני נראה כמו ערבי, אני שם כיפה, שם ציציות, כדי שיהיו בטוחים שאני יהודי. זה כל העניין. כל העניין. רש"י מביא בהתחלה של הפרשה, שיתרו, שבע שמות נקראו לו. ראוה ליתר יתרו חובב חבר כנית פותיאל. למה קראו לו יתר? יתר על שם שיתר פרשה אחת בתורה. איזה פרשה בתורה? ואתה תחזה בכל ה... מה הכוונה? בוא נספר. יתרו מגיע למחנה ישראל, פוגש את משה ואת אהרון, פתאום הוא גילה שהחתן שלו הוא הכלי הכי כבד בארץ ישראל. הוא זה שקרע את ים סוף, עשה 10 מכות, עמוד אש, עמוד ענן, מביא להם מים מהסלע. חבר'ה, אתה מכיר את החתן שלי? זה משה. הרב משה, הרב משה שלנו. אוקיי, אין בעיה. יתרו מגיע מבסוט מהחיים שלו. ומה הוא רואה? הוא רואה משה רבנו יושב ודן את עם ישראל מהבוקר עד הערב. והיום חותן משה אליו. לא טוב הדבר אשר אתה עושה. נבון תיבול גם אתה וגם העם הזה אשר עמך. כי כבד ממך הדבר, לא תוכל לעשות לבדיך. ידידי היקר, מה שאתה עושה זה דבר לא טוב. אבל ואתה שמע בקולי יעצך. תשמע מה אני אומר. ואז לעם אל מול האלוקים, והבאת את הדברים, ואתה תחזה מכל העם, לך תמצא מכל העם אנשי אמת, סולי בצע, יראי אלוקים, כך אנשים ששופטים, שהם אנשים אמינים, שאפשר לסמוך עליהם, יראי שמיים והכל, תשים אותם שיעזרו לך, שיהיה שרי 50, שרי מאות, שרי אלפים, ושרי עשרות. וגמרנו, תעשה את זה. אז בעצם, בגלל שהוא יתר את הפרשה מן התורה, לכן קראו לו יתר. אבל למה שרש"י אומר, שהרש"י מביא את המדרש, שהוא יתר את הפרשה, הוא מתחיל עם ואתה תחזה בכל העם. הרי הפרשה מתחילה, שמשה אמר לאלה, שהוא העביר עליו ביקורת, לא טוב הדבר שאתה עושה, נבול דיבול, אתה וכו' וכל העם אשר איתך. אז בעצם, משם התחיל הפרשה, לא התחיל הפרשה בוואתה תחזה את כל העם. אומר בעל חידוש הערים, אתה יודע למה? כי בן אדם שמעביר ביקורת, לא שווה שום דבר. תמצא פתרון. היום עושים את זה במקומות עסקיים, אז מה היו עושים במקומות עסקיים שאחד רוצה להוריד את השני, מה הוא עושה לו? הוא אומר, מה, איזה פתרון יש לבן אדם הזה, זה לא טוב, זה לא טוב. אז היה פעם אחד איזה מנכ״ל, שהוא אמר, אתה יודעים מה? בוא נוריד את כל התלונות למינימום, מה נעשה? כל בן אדם שמעביר ביקורת על התנהלות מסוימת בחברה, תמצא פתרון אחר. או, תמצא פתרון אחר. באופן אוטומטי אנשים ירדו, למה יש לך מה, יש לך יותר טוב? לא, אז גמרנו. אותו דבר גם כן כאן. זה שיתרו אומר, ואתה, שאתה נבול תיבול, אתה לא בסדר, אתה לא עושה, ככה לא מתנהגים, והכל טוב ויפה. שמענו את זה מהרבה אנשים. אבל דבר אחד, ברגע שהוא אמר, ואתה תחזה מכל העם אשר חי, נתן את היצא איך להתקדם בחיים, איך לפתור את הבעיה, או, זה הפרשה בתורה שהוא יתר. זה הגדלות של הבן אדם. תנסה למצוא איך לפתור את הבעיה. ושימו לב באמת, איך הדברים של יתרו כל כך נשמעו על הלב. אני בטוח, תראה, הרעיון שיתרו אמר למשה רבנו, זה לא רעיון גאוני כל כך הרבה. לשבת ולפצח איזה חידוש הר"ן, או רבי עקיבא איגר, נראה לי יותר, צריך להיות יותר מוכשר בשביל זה. הרעיון הזה, אני בטוח שאולי עוד כמה עשרות אנשים באמת היה להם את הרעיונות האלה, ואולי אפילו רעיונות יותר טובים. אז אתה יודע למה באמת הרעיונות האלה באמת התקבלו? תדעו לכם דבר אחד. רש"י אומר שהיה קשה בעיניו. אומר רש"י, וישב משה ויעמוד העם יושב כמלך וכולם עומדים. אומר רש"י, והוקשה הדבר ליתרו שהיה מזלזל בכבודן של ישראל. את כולם עומדים ואתה יושב? תגיד מה צריך להיות.
צריך לעשות מערכת משפטית כדי שלא להעמיד את האנשים בתור כל כך הרבה זמן. מה זה כאן, קופת חולים כללית? זה לא ככה. אז אומר, זה מה שאנחנו צריכים, צריכים לדעת דבר כזה, צריכים לדעת, היה כאב לו. אומר הזה, בכל זאת, סימן, שימו לב רבותיי, כל בן אדם שאכפת לו ומוסר נפש על דבר, הוא מצליח. המסירות נפש מגיעה מאכפתיות, ואכפתיות זה, האכפתיות זה מה שגורם להפוך עולמות. תדעו לכם, חפץ חיים, הוא עשה את המשנה ברורה, כאב לו על חיילי ישראל, חיילים יהודים שנמצאים בצבאות של הגויים, בצבאות של הגויים, ולא מצליחים לשמור את המצוות, עשה להם חוברת מחנה ישראל. ראה אנשים שאין מספיק חסד בעם ישראל, כתב ספר אהבת חסד. כל דבר שהיה אכפת לו, הוא עבד על הנושא והוא הצליח. הרי הם מספרים שהחזון איש קרא לאיזה אברך בן 30, קראו לאברך הזה הרב גדליה נדל, ואמר לו, אני רוצה שאתה תעשה כמו משנה ברורה, אבל על הלכות נידה. אותו גאון, הגאון אמר לחזון איש, לא, אני לא מוכן. שאלת, למה אתה לא מוכן? אומר, תדע לך דבר אחד. עבודה כמו המשנה ברורה, מי שקרא משנה ברורה פעם בחיים שלו, זו עבודה אדירה. צריך הרבה סייעתא דשמיא. וסייעתא דשמיא נובע מבן אדם שיש לו מסירות נפש לדבר, שיש לו אכפתיות, שכואב לו הדבר. החפץ חיים, רבי ישמעאל אמריקן, כאב לו לשון הרע, הלך, עבר על כל התורה כולה, את כל המקורות של לשון הרע, הלך וחיבר את זה, שמירת הלשון, ושמירת הלשון, ואיך קוראים לזה? חפץ חיים. חיבר את הכל, גם הלכות וגם מוסר. הוא אומר, אני לא מרגיש את עצמי מספיק כואב, מספיק ירא שמיים, מספיק אכפתי כדי שאני אעשה את הדבר הזה. אני מצטער, אני לא יכול להכין אותה. מבחינה אינטלקטואלית יכול להיות שאני יכול לעשות את זה. אבל תדעו לכם דבר אחד, בן אדם שכואב לו ואכפתי, הוא יצליח בכל דבר בחיים. ואתם יודעים, המסר יעבור. אספר לכם סיפור שקרה באמת לפני 10 שנים, בערך. כולם מכירים את אח שלי הרב משה, נכון? הוא נמצא פה למטה, אתם יכולים לשאול אותו את הסיפור הזה. הרב משה בער לו בעצמות שמירת עיניים, שמור על העיניים שלו קדושות. עכשיו, הוא היה מגיע, הרי אתה יודע שהוא מרצה מאוד מבוקש, הוא היה רב בפנמה, שם הוא היה שינה את העולם, וגם כאן הוא מרצה בהרבה מקומות, וכל מקום שהוא מרצה הם שותים בצמאי דבר, ממש אתה יודע, הוא יודע איך להעביר את הדברים, יש לו חן בשפתיים שלו, הוא יודע לתאר את הדברים, להפשיט אותה, הוא בחור מעניין. ולפני שהוא בכלל נסע לפנמה, שהוא בדיוק התחתן, ואז הוא היה, התחיל לעבוד בארץ עם בתי ספר והכל, היה בית ספר תיכון חילוני, נראה לי שקוראים לזה ברויר, זה בין בית וגן לקריית יובל, קוראים לזה ברויר? ברויר, תיכון חילוני. אבל אז הוא היה בשיא האקסטזה על שמירת עיניים, שמירת עיניים, שמירת עיניים. הגיע לבית ספר ברויר, וכל החבר'ה יושבים שם, חבר'ה, זה בית ספר, בנים בנות מעורה ומחללי שבתות, הם אוכלי טרפות, והתחיל לדבר איתם על שמירת עיניים. שמעתי שהוא מדבר איתם על שמירת עיניים, תפסתי אותו, אמרתי לו, מושי בחייך, תחיל את הדבר, אמר לי, תדבר איתו קצת על שבת, על קשרות, להניח תפילין בבוקר, מה שמירת עיניים? כל בן אדם פותח את הטלוויזיה כבר נחשב בשמירת עיניים, מה אתה, על מה אתה, כאילו, מה אתה מבלבל את המוח? אומר לי, עזרא, אני לא יודע, אבל זה בוער לי בעצמות. זה בוער לי בעצמות. והיה נותן להם שיעורים על הרבה דברים ביהדות, אבל בעיקר, כל הזמן הכביר בהם שמירת עיניים, שמירת עיניים, שמירת עיניים. אתם יודעים מה קרה? בואו אני אספר לכם מה זה שקרה. הבית ספר עשה טיול בטו באב בשבת לחוף צמח, בכנרת. עכשיו, אתה יודע, מטעם הבית ספר אסור לעשות בשבת טיולים, בגלל שזה נגד החוק, אבל עושים את זה בצורה כאילו חברה חיצונית, והכל זה. החבר'ה האלה שהיו תלמידים של מוישי שהם מגיעים לשיעורים שלו, עלו על האוטובוס בשבת, וכנראה לא הקפידו על הכשרות, ונסעו לטיול, שהגיעו לחוף צמח, שזה חוף מעורב, בנים בנות, לא רצו לרדת. למה? שמירת עיניים. אתה קולט? תדע לך, כל דבר שאתה מוסר נפש וזה, לא משנה כמה זה לא הגיוני, אנשים מכבדים את זה ומקבלים את זה. אתה מכיר את ה, אתה יודע, הציבור הספרדי הוא ציבור מאוד חם ליהדות והכל. אבל לא משנה, הוא חילוני, דתי, אבל הוא חם ליהדות. אז מספרים על איזה חילוני ספרדי משלנו, מה שנקרא, שהוא הולך בדרך, פתאום רואה את חבר שלו, מתגלח בשבת, בתער. אומר לו, משה, זה עומר, איך אתה מסתפר? אתה יודע, בדבר הזה.
אתה רואה, בקהילה החלבית בניו יורק, אנשים שהם לא שומרים שבת, אבל בשלושת השבועות שבין י' ז' בתמוז לבין תשעה באב, שזה זמן שכתוב בהלכה, זה סכנה, וזה צריך להיזהר, כי אז מידת הדין מתוחה לעם ישראל, לא הולכים לים, ומדברים על זה, ומקפידים על, ומקפידים לנהוג בזהירות, למה? תחילה, לשמור שבת קצת יותר חשוב מזה. זה לא משנה. זה דבר שנכנס לאנשים. זה דבר שצריכו להחדיר את זה לאנשים. תדע לך דבר אחד. שמעתי פעם אחד, איזה רב אחד, רב אשכנזי אחד אמר, אמר דבר מאוד מעניין. אומר, אני זוכר שהייתי צעיר. הוא אומר, היה איזה אחד, קראו לו, היה אחד, הוא היה מגיע בשושנים לדוד, לבתי כנסת שם, הוא היה פותח את ההיכל ובוכה לקדוש ברוך הוא שיצליח להגדיל תורה ולהדירה. הוא אומר, אתם יודעים איך קוראים לבחורותי כזה? שבחה כל הזמן להגדיל תורה ולידע, הוא קראו לו אז רובן אלבז. מי זה הרב רובן אלבז היום, רבותיי? רובן אלבז. זה בן אדם שכאב לו, הוא היה מגיע, גם הוא והרב, הוא הרב, זה ממגדל העמק, הרב גרוסמן, הם היו הולכים לדיסקוטקים, ועולים על הבמה, ושרים, ומדברים. ראו כולם שהם אוהבים, אכפת להם. בן אדם שמוסר נפש, תדע לך, מסירות נפש, בן אדם יכול להפוך עולמות. מי זה הרב אלבס? מה זה? הרב אלבס של אור החיים. רובן אלבס, זה קרובו, רובן אלבס, אני זוכר אותו. ותדעו לכם, בן אדם גדול, בן אדם שאכפת לו מעצמו. כתוב על המקום שמשה רבנו הגיע למקום אשר חנה שם הר האלוקים. מה זה אשר חנה שם הר האלוקים? כל מקום שמשה רבנו חונה שם, שם זה נהיה הר האלוקים. בן אדם שהוא באמת אכפת לו ממשהו, בן אדם אכפת לו ממשהו, כל, הוא לא צריך להיות לגור דווקא באיזה, ללכת, כל מקום שהוא נמצא, לא האדם מכבד את מקומו, לא, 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 לא המקום מכבד את האדם, האדם מכבד את מקומו. אתה יודע, אני, פעם אחד, אני מגיע לזה חתונה, וכולם מכירים את הרב קצין, אבא שלי, הוא בן אדם חשוב, כולם. עכשיו, יש את הבא, יושבים במזרח, ככה, כל האנשים החושבים מכובדים, ואבא שלי תופס איזה שולחן בצד, יושב, אוכל, אני יושב ואתה אוכל את זה ביחד. פתאום אתה רואה אחד מהשולחן המכובדים, קם, הולך שבת ליד אבא שלי, עוד אחד קם, בסוף, כל השולחן, כל המכובדים, יושבים שם ולא שם, מה קרה? תדע לך דבר אחד, כל בן אדם שיש לו, הכל, מה שבוער לו בעצמות, אנשים מכבדים את זה, אנשים מקבלים את זה. האמת, כמה שהיא מכעיסה הרבה פעמים את האנשים, כי זה מחייב אותם, אבל כולם מכבדים את ה... מכבדים את הדבר. לדעת דבר כזה, אל המקום אשר הוכנה שם הר האלוקים. הר האלוקים נמצא אצלי. אם הקדוש ברוך הוא נמצא אצלי בפנים, כל מקום שאני נמצא, שם נמצא הר האלוקים. שבת שלום.